תן לי בראש, תן לי בלב, תן לי לאהוב יצר האב. שבע מרורים, אחוז תסכולים, אלו ימים בינונים. מה הוא עושה? ילד קטן תפוס מחסה, שפע ברכות, שפע חולים, אלו ימים בינונים. בסוף רחוב ילד מועד, מושיט ידו וקורא לעזרה. זה מישהו אחר, בטח שוב זנחתי חבר. יש הצגה, שב תרד, מחוז תרבות, שפע ברכות, שפע מורים, שידברו מה הם יודעים. בסוף רחוב ילד מועד, מושיט ידו וקורא לעזרה. זה לא אני, זה מישהו אחר, בטח שוב זנחתי חבר. אלו ימים בינוניים.